רכבות בחול שמובילות אליך, ובאופק את השמש קדה לפניך. ראיתי איך הים מתפלל אליך, ולא הכרתי אותך. שמעתי את חיות הבר נוהמות אליך, ואיך הן מבקשות רחמים לפניך. ראיתי איך אתה לכל פותח את ידיך, ולא הכרתי אותך. לימדת אותי את שמך, שקרא, ואתה אספת אותי אל ביתך, ולחשת לי את צורך. אמונה. חשבתי כל חיי שאני לפניך, אך בעצם לא ידעתי שאני בידיך. וכשאותך הכעסתי, סלחת כי דבריך, ולא הכרתי אותך. שלום לכם וברוכים הבאים למדברים שירה, תוכנית מוזיקה כאן בערוץ הידברות. הם לא צמד, אבל הם שני מוזיקאים בינלאומיים ושניהם גרים בבני ברק. שמואל יונה, שלום. אהלן, שלום, שלום הידברות. אריק שחר. שלום וברכה. בואו לפני הכל ניתן קצת רקע למי שלא מכיר. שמואל יונה כותב, מלחין, מעבד ובעל אולפן מאוד גדול במרכז. איזה בית גדלת? בית חילוני, לא שומר תורה ומצוות, עד גיל 18, משהו כזה, ואז התחלתי להכיר את הקדוש ברוך הוא. באיזה שלב אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה, זה לא מדויק מה שאמרתי, אני מכיר אותו מגיל 0, תמיד הרגשתי שיש מישהו מעליי. בוא נדייק, באיזה שלב הכנסת אותו לחייך? בצבא, באזור הזה של הצבא, התחלתי לטעות מה אני עושה בעולם, מה קורה איתי, מי אני בכלל, מה אני. והמוזיקה, איפה אתה מגלה אותה אצלך? הכתיבה של השירים היא שנת 1830 ומשהו, מה שסבא של אבא שלי נולד, סליחה. כן. הוא היה משורר גדול מאוד ביוון, אומרים שאני ינקתי את הכתיבה שלו. אוניברסיטת אוקספורד עשתה עליו ספר מאוד גדול, לימוד הרומנסרות, לימוד השירה הלדינית, לדינו. ההלחנה, וואלה, שאלה קשה, לא יודע, זה... הרגשתי שכזה, אולי גיל העשרה, ככה שחלתי לנגן. התחלת לנגן, ומה, פתאום גילית שאתה מצליח ליצור מנגינות, להלחין, ידעת בכלל איך קוראים לזה? אף לא חושב שאני אתעסק בזה, אבל... כן, התחלתי לחבר את המנגינות לטקסטים שכתבתי, ו... הפריצה הגדולה שלי הייתה יותר מאוחר, כמובן, אחרי שהתחתנתי עם הזמר המצוין חיים ישראל ועם אריק שחר, שהוא ליווה אותי ברוב העיבודים המוזיקליים של השירים. אז בוא נפנה לאריק שחר, מה קורה? מה איתך? הכל ברוך השם מעולה. טוב, את הסיפור שלך לקמפרס כאן בשעה, כמובן שזה לא אפשרי, אבל בוא ננסה ככה קצת לטעות על קנקנך. גדלת בכלל בקיבוץ? אני באמת יוצא קיבוץ השומר הצעיר, אז מי שמבין מה זה שומר צעיר מבין שרחוק מאוד משמירת תורה, מצוות. אנשים נפלאים, נחמדים, עד היום בקשר, אבל גדלתי בצורה
שונה לחלוטין ממה שנחיה היום. כן. זה בנוגע למצוות ולקדוש ברוך הוא. מתי גיליתי אותו? גיליתי אותו בגלות. נקרא, יוצאים לגלות כדי לגלות. גולה, כן, זה אותו גולה. גלות ענף. אז זהו, שמה בגיל 23, ככה שאני גר במיאמי, מתעסק במוזיקה, שמה יצא לי פעם ראשונה לחשוב בכלל. אצלך, אבל בניגוד לשמואל, המוזיקה הייתה גם בגלגול הקודם מאוד מאוד דומיננטית בחייך. כן, המוזיקה אצלי זה משהו שאני כנראה נולדתי איתו. זה דבר שאני ממש מגיל צעיר, ממש מגיל 3-4 כבר, אבא שלי, זכרון לברכה, העיד שאני הייתי שומע קשוב לתוכניות רדיו ועם מוזיקה ומתופף על סירים. וזה התפתח, מהסירים עברנו לתופים ולכלי הקשה ולגיטרות ולמה שיש היום. אבל איפשהו ננעלת על הגיטרה שמלווה אותך כל החיים ועד נכון, היום. נכון, כל מוזיקאי תמיד יש לו את הכלי המרכזי שבו הוא מתבטא. אבל זה לא רק, זה, אני גם נגן על בס וכלי הקשה ותופים, הכל נעשה, אבל גיטרה, כמו שאתה אומר, באמת זה הכלי המרכזי, זה הכלי שבו אני מתבטא בצורה הכי חופשית והכי אופטימלית. זהו, אז הקמתם להקה מאוד מפורסמת אז בזמנו. היית איפשהו, הופעתם בכל העולם. מה מביא אותך מוזיקאי מוצלח, מצליח, החברים של נטשה, להקה גדולה, מצליחה, לעזוב את הכל ופתאום לגור בבני ברק, להופיע בחתונות, מה קורה איתך? אז תראה, מוזיקה זה דבר נפלא, זה חלק מהחיים, זה... אבל יש משהו שהוא מעבר לזה, זה איך אתה חי באמת, מה המהות האמיתית של החיים שלך. ובשלב מסוים בחיים הבנתי שמוזיקה זה לא הכל, יש את החיים, את האמונה, את האמת המוחלטת. וגיליתי מהר מאוד שזה לא סותר אחד את השני. אפשר גם לחיות על פי האמת, על פי התורה, על פי המצוות, ואפשר להיות מוזיקאי פול טיים, ונהפוך הוא. זה רק הוסיף לי נופך לכל ה... אז לעבור לבני ברק או לכל מקום אחר שבו אני יכול לקיים אורח חיים דתי, קלה כבחמורה, זה לא היה דבר קשה. כי לא הייתי צריך למעשה לשנות את הסטייל חיים שלי. אני מוזיקאי, נשארתי מוזיקאי ואני עד היום מוזיקאי. ואני... אין שום סתירה, אני חייב מצוין עם זה. בוא נדבר רגע על הרגע הזה שבו אתה מבין שאתה כן, אתה עושה את המעבר הזה ואתה את ההתחזקות, וכן, בניתי איזה משהו מאוד מאוד גדול וכרגע אני שם אותו בצד לטובת הקדוש ברוך הוא ושמירת התורה והמצוות. מה עובר עליך באותם ימים? תראה, בהתחלה זה נראה, בהתחלה זה נראה כאילו איזה משהו שכאילו כביכול אתה מוותר על איזה משהו גדול, זה נראה. ניגנתי פה בארץ עם הרכבים, כמו שהזכרת, עם ארקדי דוכן ניגנתי איתו המון, היינו מהמייסדים של נטשה. ניגנתי עם להקת אבטיפוס, מי שלא יודע. ובהתחלה זה נראה כאילו אתה, כמו הייתי אומר, חותך בבשר החי, אבל אתה מבין לאט לאט שלמעשה, כמו שהזכרתי מקודם, אין סתירה, אתה יכול ליצור, אתה יכול לנגן, אתה יכול לעשות הכל כמובן במסגרת ההלכה. ולמעשה, בדיעבד אני קולט שלא ויתרתי על כלום ונהפוך הוא, אני הרווחתי בגדול. הרווחתי אורח חיים בריא, אמיתי, והרווחתי עשייה מוזיקלית עשירה. תשמע, לנגן חסידי, זה הוסיף לי המון, באמת, זה הוסיף לי ידע. פתח לי הרבה אופקים, ולא שזלחתי את הסטייל הקודם שלי, אבל התוספת הזאת שלה, זה דברים שלא ידעתי אותם. אתה יודע, שאתה בא מקטע של רוק או בלוז, אז אתה די יחסית מוגבל, אתה יודע, מבחינת ה... ואז פתאום אתה מקולט על שיש צבעים אחרים במוזיקה וניואנסים אחרים, זה רק מפתח אותך יותר. יפה. באיזה שלב בחיים אתם מכירים שמואל ואריק? באולפן הקלטה שלי. למעט שאריק הגיע לעשות שאיזו עבודה, עד היום אנחנו מדברים עליה. איזו עבודה? כבר זה עיבוד מוזיקלי, איזשהו תקליט, דיסק, ועד היום אנחנו זוכרים את זה. עד היום אנחנו מדברים שם. כמה שנים, מתי אתם מדברים? 20 שנה. 20 שנה. וואלה, 20 שנה יש לך אולפן? אפילו יותר. 20 שנה, אני גם גלגולי אולפן, כן.
מאולפן לאולפן. אז הכרתי את אריק, ראיתי שמדובר במוזיקאי באמת גדול, והחלטתי שהוא יזכה לעשות את השירים שלי. בחרתי מאלפי... היה חיבור. יש אנשים שאתה מתחבר אליהם. יש כאלה שאתה יכול לעבור לאדם 30-40 שנה, ואתה שלום שלום ולא יותר. יש אנשים שאתה מתחבר אליהם, ושמור לו אחד מהם. הכתיבה שלו, האופי שלו, אתה יודע, אתה מתחבש קליק, יש כימיה. עכשיו, הקטע הכי מעניין זה ששניכם באיזשהו רגע החלטתם להוציא אלבום משלכם. שמואל, כתבת, הלחנת, איבדת מוזיקה לכל העולם, ופתאום יום אחד אני מקבל שיר משמואל, שאתה שר אותו, ואותו דבר אריק. גם אריק, מה, זה משהו שהיה מתואם ביניכם או...? לא מתואר, האמת היא שאני... כי זה גם היה פחות או יותר באותו פרק זמן. נכון. אני תמיד חלמתי לשיר, הייתי בעברי החילוני, הייתי שר בפאבים, ככה מנסה לעלות על הבמות. אוקיי. ואז זלחתי את זה, אמרתי, אוקיי, בסדר. אחרי שכתבתי גם לחיים ישראל וכו', אז אמרתי, בואו ננסה ככה לחזור קצת לחלום. אני מוצא שאנשים, סוג של אנשים באמת, לא כולם אוהבים את הסגנון, את ה... ואמרתי, יאללה, בוא נוציא... אריק גם עודד אותי, אמר, יאללה, תוציא דיסק. אז רגע, אריק לא עודד אותך ואתה עודדת את אריק. אריק לא צריך לעודד, אריק יודע בדיוק שהוא... היה פה גם עידוד... תראה, אנחנו, כמו ששמואל הזכיר, וגם אתה הזכרת, אנחנו עשינו הרבה פעמים, אנחנו עבדנו של אנשים אחרים. כן. ואני, יש לי את הסיפור אישי שלי, שאני רץ איתו הרבה שנים בארץ, ושם אני מבצע כמה שירים. אז מישהו אמר לי, אחד פעם בא מישהו לראות אותי כדי אולי להריץ אותי בתור אייטם באחד מהתוכניות שלו. ואז הוא אמר לי, תשמע, אתה כל פעם מספר בתוכנית שלך שאתה ניגנתי עם ההוא וניגנתי וליווית את הזה. למה אתה צריך להיות מלווה של מישהו? אתה יוצר, יש לך את המוזיקה שלך, יש לך קול טוב. כן? לא אליבא דכולי עלמא, אבל יש אנשים שמחזיקים שיש לך קול טוב. ולמה שלא תעשה משהו מעצמך? למה להיות מאחורי מישהו? תראה, אתה בעצמך בפרונט. וזה תפס אותי באמת. וגם חייב פה לציין, אשתי שתחיה, היא תמיד אמרה לי את זה. תמיד אמרה לי את זה, תשמע, אריק, אתה חייב לשיר. אני אוהב את השירה שלך, יש לך קול טוב, יש לך ביצוע טוב. למה שאתה תמיד לווה אנשים אחרים? תשיר גם מעצמך. היא תמיד אמרה לי את זה, ותמיד ככה זרקה לי את זה בכל הזדמנות. זהו, ועכשיו אני תמיד שמרתי את זה בצד, ושראיתי את שמואל יונה, שהוא מתחיל לעבוד על האלבום שלו, קיבלתי תיאבון גם כן. ואמרתי, כן, גם אני רוצה ככה לעשות, לי יש את הסטייל שלי, לא יש את הסטייל שלו, נעזרנו אחד בשני, גם כן התייעצתי איתו מבחינה לשונית, כי אני לא אדם שהייתי יותר מדי בעניין של טקסטים, בניגוד לשמואל. יותר נותן לאצבעות לדבר. בדיוק. אז גם שמואל עזר לי, וגם נעזרתי בתמלילן מדהים בשם יגאל מוכתר, שחברים הרבה שנים, ואמרתי לו, בוא נעשה פרויקט ביחד. אתה תעסק עם המילים, אני אשפצר מה שצריך, איך שזה נראה, ישנה פה, ישנה שם, וגם ברוב לא נגעתי. ויאללה, בוא נעשה אלבום. וככה יצא... ואתה מרוצה מהתוצאה. אני מאוד מרוצה מהתוצאה, בוא נגיד לא מההצלחה המסחרית של האלבום, בוא נגיד לא נפלתי. אתה בא מסחרי היום, אתה יודע, אנחנו לא... כן, אבל אני מאוד מרוצה, אני מאוד מאוד מרוצה. אני אמרתי כמה פעמים שאם אני שומע את זה באוטו, זה מספיק לי. מבחינה של סיפוק וזה, ואני שומע ואני נהנה. הופעות בפני קהל, קורה לכם או שעדיין אתם מעדיפים? זה היה הופעה, עשינו הופעה ברידינג. אריק בית היוצר. בית היוצר, ברידינג, כן. אריק נגן גיטרות, היה לי הרכב שם. ישבתי בקהל. היית שם, נכון. היה לי שלוש הופעות. כן, במלח אחר כך היו כמה. כן, בשלב זה הפסיק, אתה יודע. האמת שהופעות זה דבר שצריך... צריך מאוד לתחזק אותו. תחזק אותו. זה דבר... להרים הופעה זה דבר לא קל בכלל. אנשים לא מעריכים, לא מבינים מה זה שמורים אומן מגיע לאיזה מקום כזה לבמה ויש לו נגנים, הם לא מבינים כמה שעות של עבודה יש אחרי הדבר הזה. חזרות ועיבודים, שזה יישב, כי זה לא אולפן. אולפן, אתה יודע מה זה אולפן, אנשים יודעים מה זה אולפן, אבל הופעה זה צריך לשבת, אין תיקונים. לשבת ובשביל שזה יישב כמו שצריך, זה עבודה, המון עבודה. אני למשל הרמתי הופעה אחת, באיזה מקום שנחיה כמון, ששם הבסיס שלי נמצא משם, אבי יוכטמן, שהוא מוזיקאי מטורף. אז שם, ביישוב שלו, יש שם מקום מאוד גדול להופעות. עשינו הופעה אחת, ובאיזשהו שלב זה דאח, כי אני גם עסוק מאוד בעניינים אחרים, כמו שאתה יודע, חתונות, אירועים.
אז, אבל אני לא ויתרתי, אני כל הזמן יש לי בראש להרים הופעה, ואני עוד אעשה את זה מתישהו בגדול. בוא נעשה את זה עכשיו, למה לחכות? יאללה, בוא נרים הופעה. שמואל יונה, אריק שחר, הבמה שלכם, בבקשה. חבוד. הייתי באמריקה, הייתי באמסטרדם. השיר הזה מגלם סיפור חיים. מה עומד מאחורי השיר הזה? קודם כל אני צריך לתת קרדיט פה למוזיקאי נפלא ואברך יקר בשם רמי קופמן, שלמעשה הוא כתב את השיר הזה. אני רק עשיתי את העיבוד המוזיקלי, הוספתי פה ושם אקורדים, שפצרתי איזה מילה או שתיים, אבל השיר נכתב והולחן על ידי רמי קופמן, שהוא אברך יקר בנתיבות עולם, ומגיד שיעור בעצמו בתל אביב. הוא אמר לי לפני 20 שנה, שהוא פעם שמע את הסיפור אישי שלי. אוקיי. הוא גם היה שכן וחבר טוב, והוא אמר, תשמע, ישבתי וכתבתי על זה שיר. אז כמו שאמרת, השיר מגלם את הסיפור אישי שלי. תמיד מהרצאות אני אומר, תשמע, אני יכול לשיר את השיר בהתחלה ללכת הביתה, ואז אני לא יכול לעבוד, לא יהיה לי פרנסה. אני חייב למלות 13 ושעה וחצי, כן? אז השיר מגלם פחות או יותר את מה שעברתי במשות קצרה, להסתובב בעולם, לעשות מוזיקה, לחוות חוויות כאלה ואחרות, כל מיני אקסטרימים למיניהם, עד שאתה מגלה למעשה את בורא עולם. אתה כבר עייף מכל העליות והירידות, ההזרקות לקצוות, כן. ואתה פתאום קולט שיש ממד אחר לחיים, ממד רוחני, ממד אמיתי, ממד יציב, וזה מה שעבר. אז הייתי באמריקה, באמסטרדם, בתאילנד, באברסט. כמובן שלא הייתי באברסט, אבל משהו כזה דומה. זה פסגות, זה כמובן מטאפור על פסגות כאלה ואחרות. וזהו, ואתה, יש לך פתאום, אתה מקבל את הפסק זמן לחשוב רגע, מה אני עושה פה בכלל בעולם, מה התפקיד שלי, מה המהות שלי, ואתה מגיע, מהר מאוד. אריק, אני כבר תקופה שומע אותך שר את השיר הזה, והקלטתם לו פעם ביצוע מאוד מאוד ישן, עם עוד כמה אומנים. לא הגיע הזמן להוציא את השיר הזה באמת כמו שצריך. איך אומרים, אתה מתפרץ לדלת פתוחה, ככה אומרים, נכון? זה התפקיד שלי פה. אז אני שמח להגיד שהייתי שבוע שעבר בכיתת אומן, הזמינו אותי לכיתת אומן של טכנאי אולפן, באולפני גלקול, ספר טולס, ואמר לי נתי פטישי, שהוא הטכנאי מיקסים שלי הקבוע, אמר לי, תשמע, אני רוצה שתבוא עם חומר חדש. ואז אמרתי, וואלה, אני הרבה שנים רוצה להוציא את הייתי באמריקה, באתי לאולפן עם טרק טופים, ככה טרק כזה של גרוב כזה של R&B,
ועל זה עשיתי, ילדי אקוסטיות ושירה, וזה ממש על האש, מתבשל. עומד לצאת בקרוב, סינגל שהייתי באמריקה. מעולה, אז אנחנו מחכים לזה כאן. עכשיו חברים, אנחנו נעבור לשאלון המהיר שלנו. אתם מוכנים? נתחיל איתך שמולי, הלכה יומית או דף היומי? הלכה יומית. הלכה יומית. יפה, אז אתה מוכן לעשות את זה ביחד. שמח או רגש? רגש. שמח. איזה יופי. מופע או חתונה, אריק? מופע. דפנטלי. עכשיו שאלה, את מה אתה רוצה לפגוש, אריק? את הרב שלמה קרליבך או את ג'ו אמר? אגיד לך את האמת, שאלה מפחידה, לא אותו ולא אותו בזמן הקרוב, כן? והמבין יבין. אבל לגופו של עניין, אם היה לי אפשרות לבחור, אם הוא היה קם לתחייה כמובן, הייתי מוכן לפגוש את שלמה קרליבך. אני מאוד מחובר לשלמה קרליבך. להלחנה שלו, לשירים שלו, לגישה שלו למוזיקה. ואתה שמואל את מי? שלמה קרליבך. גם שלמה קרליבך. סקיצה על גיטרה או על פסנתר? גיטרה. גיטרה. אוקיי. טקסטים, טוב, אותך זה לא חוכמה לשאול. טקסטים, מקורות או מקורי? מקורי. בוודאי. שאלה שבאמת אותי מאוד מסקרנת. שמואל, אתה מאמין בכישרון או בלימודים? שניהם. גם וגם. אוקיי. החלום מתגשם או שהדרך עוד ארוכה? אני כל החיים מגשים חלומות. אם אני אגשים חלום אחד, אמר שם פילוסוף אחד, אמר שאין רגע יותר מסוכן מהגשמת חלום. כי זהו, אני כל הזמן מגשים חלומות. יש לי חלומות חדשים כזה ואני מגשים אותם, והלאה לחלום הבא, לאתגר הבא. ככה אני מרגיש שזה בכל התחומים. הסתבכתי, זה התגשם או שהדרך עוד ארוכה? הדרך ארוכה וזה התגשם, גם וגם. יום או לילה, שמואל? לילה. לילה. אנחנו חיות לילה. אחי, מי דיברת פה. אז זה היה השאלון המהיר שלנו, שמואל יונה, אריק שחר, גדולים מהחיים. שמואל, תשמע, אנחנו מדברים כאן על הצלחות, על דברים מאוד מאוד גדולים. ההצלחה בעצם הכי גדולה במוזיקה הדתית-חרדית במשך ה-20 שנה האחרונות, חתומה על שמך. התגדל והתקדש, השיר הגדול של חיים ישראל. תשתף אותנו קצת. איך השיר הזה נולד? למה דווקא חיים ישראל? הוא לא היה אז, אמר מי יודע מה מפורסם ומוכר ו... הכרתי את חיים אחרי שיר שכתבנו, אני ואריק, פסגת העולם. וזה גם היה הצלחה גדולה, שירים כמה זמרים. זיהיתי את חיים ישראל ככה שם בתור זמר מאוד מאוד טוב. הוא הגיע אליי לאולפן, שאל אותי אם יש... הוא היה מאוד בתחילת הדרך באותה תקופה, נכון? כן, פסגת העולם זה... נכון, היה מתחילת הדרך, ואז הוא אמר אם יש לי שיר, ו... מצאתי לו מגירה, הייתי גדל והתקדש ככה. שנכתב מתי ואיך? האמת שהוא נכתב על מילים אחרות לגמרי. ואז חיים הגיע ללאולפן ואמר לי, שמע, הלחן מדהים, אבל המילים... אז אמרתי לו, תן לי יום אחד. מה הייתה הבעיה במילים? זה בכלל היה סגנון אחר, זה במקום תמונות ילדות, תמונות של פעם, שוב מציפות את זיכרוני. איכן הדרך החוזרת אל ביתי, איכן ילדותי, אתה במקום ה... עוד, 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 תמשיך, תמשיך. ואז הגיע המפק של חיים, אמרת, שמע, זה מילים יפות, אבל זה... למחרת באתי לאולפן, ופשוט כמו שאתה רואה את השיר, אלוקיי, מחשבה טובה, עמוק בלב רקמתי, לחבר לך מילים ומנגינה, אנא שפתיי תפתח לומר לך מילה, ממש ככה, ישבתי באולפן וביקשתי מהקדוש ברוך הוא שייתן לי, ואת קשרתי לך, אמרתי לך, חיים, יש לי שיר, אומר לי, מה? אמרתי לו, התגדל, ואני לא מגיע, מה זה, הלוויה? אמרתי לו, בוא תבוא, תעשה סקיצה, תדבר אחר כך. הוא הגיע באמת, ועכשיו הכל היסטוריה. יש לי חלום לשמוע אותך, הכותב והמלחין של השיר הזה, מבצע אותו גם. זה יכול לקרות? כן, שמחה. בבקשה. מחשבה טובה עמוק בלב רקמתי לחבר לך מילים ומנגינה אלוקיי לא מעט שירים כתבתי ומחקתי אנא שפתיי תפתח לומר לך תודה ו...
ואם תרחיב ליבי כמיים אז זורמים בתוך הים ותפרוס ידיי בכל קצוות עולם אני מספיק לומר תודה התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך על נשמה ונשימה על החיים במתנה התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך על יום נוסף על יום חדש ועל השמש שתזרח אלוקיי איך הבדלת בין הארץ לשמיים ומחסום ציווית מגלה הים אלוקיי איך גיבלת בימת עפר ומים ויצרת בתופך את האדם ואם תרחיב ליבי כמיים אז זורמים בתוך הים ותפרוס ידיי בכל קצוות עולם אין לי מספיק לומר תודה התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך הנשמה ונשימה על החיים במתנה התגדל והתקדש שמך לעולם מבורך על יום נוסף על יום חדש ועל השמש שתזרח יונה, ביצוע לייב כאן, להתגדל והתקדש, זה קורה פעם ראשונה, אני מתרגש ושמח, וזה שווה לחיים, חברים פה, כן? לחיים. לחיים, לחיים. רגע, צריכים לשתות אחרי שמורים לחיים. אם היה לנו יין. רוצה נחליף? לא. טוב, אז כמובן שאת השיר הזה, כמו שדיברנו עליו מקודם, זה בעצם השיר שגרם לפריצה הגדולה של המוזיקה שלך, שמואל, וכמובן גם לזמר חיים ישראל. מאז יצאו עוד המון המון שירים, ואתה היית שותף, ומלאכים, והמון המון חומר מאוד טוב שהיית שותף לו. אבל גם אריק שחר שותף גם לחיים ישראל, אתה יודע, מוזיקאים שעשו כל כך הרבה בחיים, והקשר שלכם, איך בעצם נוצר שלך ושל חיים? כמובן דרך, כמו ששמואל הזכיר, עם השיר כן. פסגת העולם, שזיהינו אותו בתור זמר מדהים, שם בתוך הסיפס הזה שכולם היום זמרים מעולים, ושמואל, אז הוא עבד על השיר, על האלבום ממעמקים, שמואל כתב לו את השיר התגדל, כמו שאמרנו, ואז אני הצעתי לו שיר ישן נושן שלי, שכתבתי אותו במרפסת, שלי בכפר אברהם, פה, במקום הזה הייתי גר פה, ברחוב הירקונים. חשבתי עם הגיטר, הייתי אברך צעיר אז, ועשיתי לכתוב איזה שיר על התורה מהמקורות. ויצא לי השיר הזה, טוב לי תורת פיך, מלפה זהב וכסף. מאוד מאוד התחברתי לפסוק הזה של דוד המלך, והצעתי את זה לחיים. וחיים אהב את השיר. אהב את השיר ונתן את הצבע שלו. ומאוד מאוד, מאוד מאוד אהבתי את הביצוע של חיים, עד היום. יצא לי לשמוע את זה, ואז גם כמה שנים אחרי זה, גם אז אמר ג'קי אליהו, גם ביצע את השיר הזה. ואז אמרתי, רגע, רגע, מה הייתי? אני הרי הכותב של המלחין של השיר. אז זהו, החלטתי לבצע את זה. זה ביצוע קצת שונה, יותר כזה, יותר בלד רוק כזה, אבל זהו. אז אבל הביצוע הזה מושלם. קאבר של עצמי, מה שנקרא. הוא נמצא בתוך האלבום שלך סיפור קטן. ואולי באמת, שקנו את האלבומים, לא, בוא ננצל את הבמה, תקנו את האלבומים, חברים. בואו במוניכם. כן, אז יש לנו את הסופה הראשונה, הסופה הראשונה וסיפור קטן, איזה שמות של קופירייטרים. טוב לי תורת פיך, אנחנו מאוד נשמח לשמוע עכשיו את הביצוע שלך, אריק. בשמחה. בכיף, בשמחה, הבמה שלך. מאבתי תורתך
בתורתך כל היום משיחתי אריק שחר, טוב לי תורת פיך, וזה היה מדהים וכיף. אנחנו לא רוצים שההופעה הזאת תיגמר. לכן היא לא תיגמר, תכף תחזרו לבמה. אנחנו מדברים שירה, ובואו נדבר קצת מהר. אריק, שמואל יונה, מה אומר לך? השיר התגדל והתקדש, והשיר מלאכי. אריק שחר? כישרון, אומן. אריק, הצלחה. או, התקלת אותי, הצלחה? כל החיים זה הצלחה. כל יום זה הצלחה. כל שיר זה הצלחה. כל דבר חיובי שאתה עושה זה הצלחה. אוקיי, שמואל כישלון. לא, לא שמואל כישלון, כאילו... מה הכישלון? כתוב לי פה כישלון, כן. להישאר במקום. אריק, שבת. שבת, מנוחה. ריסטארט, ולכל השבוע. כוחות לשבוע ממש. שמואל התרגשות? שיר חדש שנולד. אריק שמחה. שמחה, שמחת חדוות, שמחת היצירה. יצירה. ליצור בשבילי זה השמחה הכי גדולה. רגע סי. השיר התגדל והתקדש. מה, חשבתי שתגידו לשבת פה איתך עכשיו. אסופה ראשונה. אלבום מופת. סיפור קטן? אלבום מופת. איזה גדולים. שאלה אחרונה לשניכם, הידברות. קידוש השם? קידוש השם, תשובה... איך אני אסביר את זה? פרפקט, מושלם. אז קידוש השם, תשובה, המון טוב בעולם, וגם מוזיקה. הרבה מוזיקה טובה גם, נכון. חברים, נעמתם לנו מאוד, ולפני שנסיים, לפני שנשמע את השיר האחרון שלכם, שמואל, עם מה אנחנו יוצאים מכאן, מהתוכנית? יש לך המון המון טקסטים, אבל ברור לי שיש איזשהו טקסט אחד שמאוד מלווה אותך ויכול גם כן לתת לנו כאן כלים, צידה לדרך. אם אני חושב על שורה אחת שבקשתי להגיד, אז הייתי אומר, פתח מרכאות, ואני אורח ואתה סולח. אריק, מה השורה שלך?
המוטו שלי, השורה שלי, קח את הכל בקלות. לא תרגש מניסיונות או מ... תמיד רגוע תמיד. רגוע, שקול. אז בואו ניקח את עצמנו בקלות ונבצע את אורח כאן על הבמה. אריק שחר, שמואל יונה, תודה רבה, נהננו מאוד. ועד כאן תוכניתנו להיום מדברים שירה. תודה רבה אריק שחר, תודה שמואל יונה, תודה לכולם. נתראה בפעם הבאה. נכנס לסלון שלך וכאן כל כך נעים, ועל הקיר תלויה תמונה של אוהל עם פתחים. נכנס לסלון שלך וכאן כל כך נעים, ובשולחן מונח לו ספר שינה לי את החיים. אתה סולח, כי אני נוגע ושובר את הכלים. ואני אורח, ואתה סולח, ובלילה אתה מדביק את השברים. נכנס אל הגן שלך וכאן כל כך נעים, וכמו לפני אלפי שנים יש עץ שלא נוגעים. נכנס אל הגן שלך וכאן כל כך נעים, והריחות המשכנים הם בעצם משקרים. ואני אורח, ואתה סולח, כי אני נוגע ו... שובר את הכלים. ואני אורח, ואתה סולח, ובלילה אתה מדביק את השברים.